או העצות של מצד האמת האמיתית, אם הם היו נצמדים במסירות נפש לעצות של הקבצן העיוור, לא היה נגמר להם עליכם. כי בעצות של הצדיק האמת, בעצות של החכם האמיתי, יש לך שכל שיכול להוציא אותך חוצה. רבי לך אמר, כל מה שאני אומר לך, זה טוב לכל מה שהיה ובריא איתך. מה שאתה רוצה, טוב לך. יכול להוציא אותך מהגיהנום, מהגנן, מה שאתה רוצה יכול לקדם אותך. כי מי שרוצה לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. יש רק שכל אחד בעולם, השכל של ארץ ישראל, שרק בו אתה יכול להתחדש, ורק אז אתה נקרא יהודי, כפי שרבי נחמן אומר. והכוונה היא שאם הם, כי השני החוכמולוגים, הילדים הקטנים האלה, אמנם היה להם רע ביער, אבל הם לא באמת רצו לצאת משם, ולכן הם גם לא באמת התייחסו ברצינות לעצות של הקבצן העיוור. כי אם הם היו מתייחסים ברצינות לעצות של הקבצן העיוור, הם לא היו נשארים רעבים. מספיק שנתן לך דיבור אחד, רבי נחמן אומר, אם דיבור אחד שאני נותן לך, אתה יכול לצאת מכל הבלגן שקורה כאן בעולם, מכל הבלגן אתה יכול לצאת. אבל הם לא... אבל הם לא באמת רצו לצאת, אז הם קימו כזה את העצות וזהו, ונגמר. אבל כמובן מה שאני אומר, שמצד האמת, הלחם שהוא נתן להם, זה לחם שנצחי. כל דיבור של הצדיק, כל לחם, כל שכל שהוא נותן לך זה שכל נצחי, אתה יכול איתו לעבור את הכל. השאלה עד כמה אתה נחוש, אם אתה לא נחוש, אז הלחם נגמר. אז אתה אומר, כן, נתן לי עצות, אבל העצות כבר לא עובדות, אני צריך עוד עצות, עוד עצות. כמו שנגיד רבי נתן לדוגמה, לפני שרבי נחמן נפטר, אז הוא התחיל לבכות. אל תמות, אל תמות, כאילו מרחם על רבי נחמן. אז רבי נחמן אומר, אתה לא מרחם עליי, אתה מרחם על עצמך, אני אין לי בעל למות, כן, אין שום בעיה עם זה. אתה צריך לבכות על זה שאני מת, כי עכשיו אתה נשאר פה לבד, מה אתה תעשה? והתלמידים של רבי נחמן, על מה הם מצטערו? למה רבי נחמן לא גילה לנו עוד עצות? מה זאת אומרת, למה לא גילה לנו עוד עצות? זה הסוג של הרעב. זה הרעב, אומרים, נגמר לנו הלחם. העצות שנתן לנו עד עכשיו, עצות טובות, אבל לא, לא עובד. אני צריך עוד עצות, עוד עצות. למה? כי הם לא באמת רוצים לצאת מהים, הם לא באמת מתייחסים ברצינות לעצות. אם הם היו מתייחסים ברצינות לעצות, והיו הולכים עם עצה אחת עד הסוף, באמת, אז רבי נחמן הבטיח, מי שיקיים עצה אחת שלי, אני אהפוך אותו להיות כמוני ממש. אבל הם מקיימים מאות עצות, אלפי עצות, ואפילו לא מגיעים לציפורת של רבי נחמן, אולי מגיעים לאנגרגי רבק. למה? כי הם לא באמת מקיימים את העצות, הם ככה ככה, הם מה שנקרא חלק ליבם, הם גם ברסלבים וגם לא. הם לא סגורים על זה, הם לא אנשי אמת, הם לא אנשים אמיתיים באמת, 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 כן? זה נכון שהם חושבים שהם אנשי אמת, אבל אנשי אמת, להיות איש אמת, איש חסד האמת, זה עניין אחר לגמרי. בכל מקרה זה המהות של נגמר אצלם הלחם. הכוונה היא שהם השתמשו בעצות של הקבצן העיוור, אבל נגמר הלחם. זאת אומרת, הם לא הצליחו להתחדש עם השכל הזה, הם לא הצליחו עכשיו, טוב, איך אנחנו עולים מדרגה לדרגה, איך מתקדמים, לא הצליחו. ושוב התחילו לצעוק עבור אוכל, ואז הם שוב פעם התחילו לצעוק, אנחנו רוצים אוכל, רוצים אוכל. אחר כך נעשה לילה, ולמה הוא שם? אז פתאום הגיע לילה, ואז הם ישנו, אוקיי, ישנו. בבוקר גם כן לא היה להם לאכול, והיו צועקים מלוכים. אבל, זאת אומרת, בבוקר הם עוד פעם קמו ולא היה להם מה לאכול, והם צעקו ובחרו. אבל, שימו לב, אם הם היו באמת רעבים, הם לא היו נרדמים בלילה, הם גם היו צועקים בלילה. אבל בלילה, הם אמרו, טוב, יאללה, בוא נשאר עד הבוקר. בבוקר הם קמו, והמשיכו לחפש לחם. זה אומר שהם לא באמת היו רעבים, הם לא באמת רצו לצאת מהיער, השני הילדות ישראל, לא באמת רצו לצאת מהיער, אמרו, נכון, נכון שאנחנו מאוד רוצים להגיע לארץ ישראל, נכון שאנחנו מאוד רוצים את השכל הגדול, אבל, ואתה יודע, אבל גם פה בעולם זה לא כל כך, לא כל כך גרוע, אפשר, בוא, הנה, יש פה איזה לילה, בוא נשען. מה זה נקרא נשען? שבן אדם אומר, נכון שאני מאוד רוצה למצוא משמעות לחיים, אבל יש פה איזה ביזנס עכשיו לעשות, בוא נעשה אותו ואחר כך נחזור לחפש משמעות. זה הכוונה לישון. אם באמת היית רוצה למצוא משמעות, היית עוזב את כל העיסוקים שלך מחפש משמעות. את כל העיסוקים. עכשיו, אנשים מפחדים, אומרים, מה, אני אעזוב את הילדים, אני אעזוב פה, אעזוב שם. אבל בכל מקרה אתה צריך בסוף לעזוב אותם. בסוף אתה תמות ואתה תעזוב אותם, בין כך ובין כך. מה עם החיים שלך? מה עם המשמעות שלך? לך אין משמעות לחיים שלך, אין משמעות, רק הילדים שלך, רק הילדים שלך. יותר גרוע מזה. הילדים שלך,
גם אם תיתן להם לאכול הם בסוף ימותו. לא רק שבסוף אתה צריך לעזוב אותם, ואיכשהו הם יצטרכו להסתדר, כי בסוף אתה תמות. אלא גם אם תיתן להם לאכול, גם הם בסוף ימותו. אז מה אתה כל כך לחוץ? מה איתך? מה עם המשמעות של החיים שלך? מה, אתה חי את החיים של אחרים? אז עכשיו אתה חי בשביל הילדים שלך, מה איתך? תחיה בשביל עצמך. שהילדים שלך יחו בשביל עצמך, שאתה תחיה בשביל עצמך. אף אחד, הילדים שלו לא מתו באב. אז בן אדם אומר, לא, אז הילדים שלי, אני אחראי להם. בסדר, אז אתה טוב לך פה בגיהנום. אם אתה עדיין יש לך זמן לעיסוקים אחרים, לביזנס שלך, אז אתה לא באמת, אתה טוב לך איפה שאתה נמצא. זה נקרא, נעשה אצלם לילה ולנו שם. הלכו לישון שם. זאת אומרת, זה התרדמה התודעתית. כמו מה שאמרנו על הבן מלך, הוא היה גונח ומתענח, אז הוא היה מתחיל, ופתאום היה נופל מזה, וחוזר לחיים הרגילים. אז עוד פעם, כמו בסיפור על בן מלך ובן שפחה שהתחלפו, הוא היה נזכר שהוא הפעם מלך, בעבר עליו, אז הוא כל פעם נופל. כל פעם מחלה, זה כאילו כמו הבן אדם. הבן אדם מחפש את עצמו, לא מוצא את עצמו, לא מוצא את עצמו, ואז הוא משיך את החיים כרגיל, ואז הוא עוד פעם חוזר ומחפש, אז עוד פעם נופל, ועוד פעם חוזר ומחפש. זה מה שנקרא נדנד, פעם פה, פעם שם. מה שנקרא אין נייחה, אין לו מנוחה, לא מצאה יונה מנוח, אין לו מנוחה, הוא כל היום מותר עשו, כל וכו' וכו'. שזה בעצם מרמז לנו שהם לא באמת רצו, זה הכל מתחבר לבחינה אחת, הם לא באמת רצו לצאת מהיער. אם הם היו רוצים לצאת מהיער, הם גם לא היו נרדמים בלילה. אם בן אדם נרדם בלילה, כאשר הוא יכול בזמן הזה לעשות משהו אחר, חשוב יותר, אז הוא לא באמת. אם יש לך שריפה בבית, אתה נרדם בלילה, אתה שם עכשיו שריפה. אתה באמצע השינה, קם, מתעורר ובורח. למה? כי זה מאוד חשוב, אז אתה מוצא ערנות, אתה מצליח לברוח. אבל אם אתה, יש לך שאלה למה אתה חי, ואתה מצליח להירדם בלילה, סימן שהשאלה לא באמת מציקה לך. אם אתה מציקה לך, איך אתה נרדם בלילה? אלא מה? שהשריפה מציקה לך. אבל זה, שאתה לא יודע למה אתה חי, זה לא שורף בתוכך מספיק. אם זה היה שורף בתוכך, אז לא היית מצליח להירדם. אז היית חולם על למה אתה חי. היית חולם בחלומות שלך, אבל למה אני חי? בתוך החלומות. אבל אם אתה לא חולם 24 שעות ביממה, איך יוצאים מהיער, זה אומר שתוך לך ביער. כשבן אדם רעב, אז תוך כדי שינה הוא חולם על אוכל. כשבן אדם חם לו, אז תוך כדי שינה הוא חולם על משהו שחם לו, וכו' וכו'. כשבן אדם באמת מחפש את האמת, אז תוך כדי השינה בחלומות שלו, הוא כל הזמן חושב, רגע, אבל מה התכלית? אבל למה אני חי? מה קורה כאן? כל הזמן, 24 שעות ביום, תוך כדי אכילה, שתייה, שינה, כל הזמן הוא חושב על זה. אבל הם, ואז הוא אומר שהוא רוצה, אז הוא גם הצליח לצאת. אבל הם, נעשה לילה ולנו שם. אמרו, טוב, עכשיו לילה בוא לנוח. מה זה בוא לנוח? אתה צריך לצאת מהיער. מה אתה עושה פה ביער? אתה צריך לצאת מפה. בבוקר גם כן לא היה להם לאכול, והוא צועקים ובוכים. אז חיכו לבוקר, ואז התעוררו, ועוד פעם צעקו וכו. וחזר ובא בית לר שהיה חרש. ואז פתאום הגיע קבצן חרש, והתחילו לדבר עליו, וראה להם בידיו, ואמר להם שאינו שומע, עשה להם בשפת הסימנים, אמר להם, אני לא שומע אתכם, אני חרש, לא שומע, לא מבין מה אתם אומרים. זה מה שהחרש אמר, הקבוצן החרש אמר, אני לא שומע, אני לא מבין אתכם, מה הכוונה חרש? הכוונה לא מבין. העיוור לא רואה. הוא לא רואה, הוא לא מבין, הוא לא רואה. מה, הוא לא רואה שיש פה בעיה? הוא לא מבין שעכשיו זה מאוד חשוב, מה יהיה פה בגשמיות? הוא לא מבין את זה? הוא עיוור, הבן אדם הזה, הוא לא עיוור. אותו דבר החרש, החרש אמר, כל הדיבורים של העולם לא נכנסים באוזניים שלי, כי זה מהחסרונות, הם לא קולטים שזה אחד, הם בחסרונות נמצאים, זה מה שהחרש אמר אחר כך. והתחילו לדבר אליו, ואז הילדים האלה מתחילים לדבר על הקבצן החרש, מסבירים לו, אתה יודע, יש לי בעיה בזוגיות. כי למה הם נהיו רעבים? מה הכוונה נהיו רעבים? נהיו רעבים הכוונה שפתאום היה להם איזה בעיה בחיים, היה להם איזה מצב שהם לא הסתדרו בו, והתחילו לדבר עליו, ואז הם באים לחכם ואומרים לו, אוקיי, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? והראה להם בידיו, אמר להם שאינו שומע, אמר להם, אני לא מבין בכלל את השאלה שלכם, כי לפעמים בן אדם בא, אומר, יש לי איזה בעיה, יש לי איזה חרדה, יש לי בדברים של העולם הזה, או בדברים של העולם הבא, כמו יש משוגעים, אומרים, רגע, אבל מה אני אעשה? אני מפחד מאלוהים, או כל מיני שיגעונות כאלה.
והקבוצן הוא חרש, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל, הוא אומר לך, לא מבין, מה, אתה לא מבין שזה אחד, אתה לא מבין שהכל טוב, מה יש לך, מה אתה מבלבל את המוח? אז מה הילדים האלה חושבים? הילדים האלה חושבים, הבן אדם הזה דפוק לגמרי, הבן אדם הזה חרש, הוא לא שומע, הוא לא מבין מה אנחנו מסבירים לו, אנחנו מסבירים לו שיש בעיה שאני לא מוצא עבודה, שיש בעיה שאין לי אוכל, שיש בעיה שאין לי בריאות, שיש בעיה שאני לא יודע מה לעשות, והוא אומר, והוא לא מבין אותי, הבן אדם הזה הוא חרש. אבל הוא לא באמת חרש, לא רק שהוא לא חרש, הוא ייתן לך את האוכל והוא גם יוציא אותך בסוף מהיער. ואמר להם שלא שומע, אמר להם, תקשיב, הוא לא מבין, הוא לא מבין אתכם. ונתן להם, כי זה עוד פעם, זה הקטע של המשחק, כן? של הטיזינג, מה שנקרא. ונתן להם גם כן לחם לאכול והלך מהם, ואז הוא נתן להם עוד לחם, נתן להם עוד איזה עצה והלך מהם, שגם פה, שימו לב, הוא מצד אחד לא שומע אותם. אבל מצד שני, הוא הבין מה הם רצו, כן? הוא לא שמע אותם, אז אם הוא לא שמע אותם, אז איך הוא נתן להם לחם לאכול? הוא לא שמע אותם, איך אתה יודע מה הם רוצים? זה בדיוק כמו הקבוצן העיוור, הוא לא ראה, אבל הוא הביא לך אוכל, כן? הוא כביכול נדמה לך שהוא לא רואה אותך, אבל באמת הוא מבין אותך טוב מאוד, והוא נותן לך, נתן להם גם כן לחם לאכול, נתן להם גם כן עצות והלך מהם. ורצו גם כן שיתחם עמו. אמרו לו, קח אותם איתך, ולא רצה, לא הסכים לקחת אותם. עוד פעם, זה מרמז. אם הם היו רוצים, היו באים איתו. לא רצה. אז מה אם לא רצה? מה, אתם נקניקים כמו משה? מה, אלוהים אמר לו, אי אפשר, נכנע. מה אתה נכנע? תלחם. גם אם אלוהים אמר לך לא, לא להבין אותו, לא לשאול, תשאל. אז מה אמרו לך לא? מה קרה? מה אתה מפחד? תשאל. אמרו לך, אל תחקור, תחקור. אמרו לך, מי שחוקר דינו מוות, אז תמות ותחקור. מה אתה מפחד? תחקור, מה אכפת לך? כי אם באמת היית רוצה את האמת, היית חוקר. מה שייך שבן אדם ירצה את האמת ושיהיו שאלות שהוא לא ישאל אותן? מה שייך, איך בן אדם יכול להגיד, אני איש אמת, אני מחפש את האמת, אבל בנושאים האלה ואלה אני לא חוקר, אמור לי לא לשאול. מה זאת אומרת אמור לך לא לשאול? אם אתה מחפש את האמת, איך יכול להיות שיש דבר בעולם, כלשהו שאתה לא, שאתה לא שואל אותו, שאתה חושב את עצמך ולשאול אותו, שזה המחבטי, המחזירים בתשובה, בצד אחד אומרים לך, אנחנו מחפשים את האמת, באמת, באמת, באמת. אבל מצד שני, שאתה אומר, רגע, תגיד לי, מי ברא את הרצון של אלוהים? ומי ברא את האפשרות שהיא עולה? מי ברא את, את הדברים האלה? אז הוא אומר לך, לא, זה אסור לשאול, רגע, אז תחליט, אתה בעולם השקר או בעולם האמת? וברכם גם כן שיהיו כמותו, והשאיר להם, והשאיר גם כן להם לחם והלך לו. ואז הוא ברך אותם, אמר, אני ברך אתכם שתהיו כמותי, ומה הוא ברך אותם שתהיו כמותו? רק המסופר על החיים הטובים, שתהיו זקנים כמוני וכו' וכו'. ושאיר להם לחם והלך לו. הכוונה היא שהוא השאיר להם שכל והכוונה נתן להם עוד כמה עצות ועזר אותם. כי הם לא באמת רצו לצאת מהיער. אם היו רוצים לצאת מהיער, הם היו יוצאים מהיער. צריך לזכור את הדבר הזה טוב טוב. אז מה היה אומר לך שהוא לא רוצה? תרדוף אחריו. תשאל, תחקור, אל תיכנע, אז מה אם אתה לא מצליח למצוא תשובות? תמשיך לחפש תשובות למרות שאתה לא מוצא. זה הרי את הנחישות שאתה באמת רוצה לצאת מהיער. אם אתה מצליח להירדם בלילה,